למנצח מזמור לדוד, למנצח מזמור לדוד. יענך השם ביום צרה, יסגב השם אלוהי יעקב. כשאת פונה אליי ביום השואה ונכדיי שואלים מה יקרה אחרי שהסבא אתה לא תהיה? מי יספר? אני אומר לכם עכשיו, אז יהיה זה תפקידכם להמשיך ולספר את מה שקרה לנו בשואה האיומה. יום ראשון בצהריים מגיע לבירקנאו. הרכבת נכנסת במסריפה 2 ו-3, אומר לאבא שלי, יצאנו מהגטו ביום שישי, מאז לא אכלנו, לא שתינו, לא ישנו, ומה זה צריך להיות כאן, הלהבות הנוראיות האלו והריח של גופות חרוכות. אבא שלי אומר לנו, בנים יקרים, צוואה לי אליכם, כנראה אנחנו הגענו פה לגיהינום, ואתם חייבים לעשות כל דבר לשרוד, אתם חייבים להישאר בחיים, אתם חייבים לחזור הביתה, לעלות אחרי זה לארץ ישראל, ולספר לכל העולם, בכל העולם, מה שהנאצים עוללו לעם ישראל. ואני מקווה בעזרת השם שגם את תהיי השליחה, ואתה תמשיכי לספר לילדים שלך ולכל עם ישראל. שמי תמר. זה אבא שלי בנעוריו, דוקטור מרדכי וייסקופ. כשאני אומרת נולדתי בבודפשט, זה בעצם אבא שלי מדבר. אני מספרת את העדות של אבא. שמי זה אבא? זה אבא שלי בנעוריו, דוד לייטנר, אבל כולם קוראים לו דוגו. כשאני אומרת נולדתי בנירנהזו, זה בעצם אבא שלי מדבר. אני מספרת את העדות של אבא. השואה תפסה אותם פתאום, כל אחד מביתו עם משפחתו. אבא של תמר נולד בעיר בודפשט, בעיר הבירה. אבא שלי נולד 280 קילומטר משם, בעיר מחוז ששמה נירנהזו. עוד מעט תיגמר המלחמה. כבר 5 שנים, מאז 1939, צדים והורגים את היהודים בכל רחבי אירופה. אבל יהודי הונגריה בטוחים שהגל הזה יפסח עליהם ויעבור. מבחינה היסטורית הסיפור שלנו מתפצל. הגרמנים נכנסים לבודפשט, שמים יד קודם כל על יהודי העיר, כלומר על אבא של תמר. הם יטפלו בהם היטב בהמשך. הם מעדיפים אבל להיפטר קודם כל מכל יהודי הכפרים והערים שמסביב, כלומר מאבא שלי. נולדתי בבודפשט, בירת הונגריה, למשפחה דתית שהשתייכה לקהילה החרדית. הייתי הצעיר מבין 3 הילדים. בסוף 1943 סיימתי כיתה ח' בבית הספר, וכמו שמקובל, התחלתי את לימודיי בישיבה. ואני נולדתי בעיר נירנהזו, עיר מחוז גדולה. היינו 2 בנים ושתי בנות קטנות, והיו לנו חיים טובים. באותה תקופה חיים בהונגריה כ-725,000 יהודים. רובם הגדול מתרכז בעיר הבירה בודפשט, בה אני חי עם הוריי ומשפחתי. היתר ב-500 קהילות, בערי שדה ובערי מחוז. שם אני גר בעיר מחוז. המשכתי ללכת כל בוקר לחיידר ולבית הספר, ולעצמי חשבתי, איזה חוסר מזל, את אבא גייסו, את כולם גייסו. רק את המלמד לא גייסו. שבועיים לפני פלישת הגרמנים להונגריה, חזר אבא הביתה. היה לנו טוב ביחד, אבל לא סתם היינו כולנו יחד. ניתנה הוראה מגבוה לאחד כל משפחה, כדי שאף אחד לא ינצל. עם הכיבוש הצבאי נפתחה הדרך לביצוע מה שנקרא בפי הגרמנים, הפתרון הסופי של בעיית היהודים באירופה, גם בהונגריה. אדולף אייכמן הגיע עוד ביום הראשון לכיבוש בראש יחידה מיוחדת, הזונדרקומנדו,
כדי להביא לידי חיסול יהודי הונגריה. בית הכנסת נתפס מיד כשנכנסו הגרמנים על ידי גרגרסיה אס-אס, והפכו אותו למחסן ואחר כך לאורווה. תוך שבועיים יום הפלישה החלו הגזרות, נסיעת לי צהוב על הבגדים, ריכוז האוכלוסייה היהודית בבתים מסומנים בכוכב צהוב, איסור תנועה חופשית ברחובות. התנועה הותרה רק בשעות מסוימות של היום. הבית שלנו סומן בכוכב צהוב והפך להיות בית יהודי שאליו פונו עוד משפחות יהודיות. כחודשיים אחרי הפלישה שמענו שמתחיל גירוש היהודים מערי השדה ומערי המחוז. למה נצח מזמור לדמי? למה נצח מזמור לדמי? אז הגרמנים מגיעים אלינו ראשונים. דרשתי מאימא שתגזור לי את הפאות. הגרמנים כבר פה, אמרתי לה. אני לא רוצה שידעו שאני יהודי. ויום אחד תפס אותי אבא בכתפיי, ובפנים רציניים, ממש בתחנונים, אמר לי, דובד, דוגו, כשאתה בצרה, תמיד תגיד את פרק כף בתהילים, למנצח מזמור לדוד. אתה דוד, זה השם שלך, זה הפרק שלך. יענך השם ביום צרה, יסגרך השם אלוהי יעקב, אלוהי יעקב. הז'נדרמים ההונגרים שהוציאו אותנו מבתינו היו אנשי כפר בורים, בריונים גסים, שונאי יהודים יותר גבוהים מאבא. הם חבשו כל אחד מגבעת שחורה עם נוצה של תרנגול, פרצו את הדלת ונכנסו. אחיותיי הקטנות נצמדו אל אמא. הם היו גרועים מהמשטרה ההונגרית. לא סתם זיכו אותם בהוצאת היהודים מבתיהם. על ההונגרים האלה נאמר שהיו הכי יעילים בכל אירופה בגירוש היהודים אל מחנות ההשמדה. היינו מוכנים עם החבילות. בחוץ חיכתה העגלה הריקה. שמענו מבפנים את הסוסים. המפקד שלהם אמר לאימא להניח על השולחן את כל חפצי הערך, זהב וכסף מזומן. אימא אמרה שאין לנו כסף, אין לנו שום דבר. הרי אבא היה מגויס כל השנים לצבא ההונגרי. היא דיברה בהתרגשות עם הידיים, והסמל שלהם הבחין פתאום בנתנוץ של טבעת הנישואין על אצבעה. הוא צועק לה, תוריד את הטבעת. האימא שלו אומרת, את טבעת הנישואין אני לא מורידה. אם את לא מורידה, אנחנו נוריד לך את זה בכוח, וכבר קופצים עליה שניים אחרים. ומורדים בכוח את הטבעות מהאצבעות שלה. כמה זה אבל את יכולה לתאר לך, כמה אנחנו ילדים, כמה רעבנו, כמה שקשקנו. במובן אמא שלי פרצה בבכי. אז אבא שלי ניגש אל אמא שלי, אומר לה, גולדה, אל תבכי, בגלל זה אני לא אתגרש ממך. ולקחנו את החבילות שהיה מותר לקחת, המסנו את זה עם עגלה, עם סוס, לקח אותנו למרכז העיר, דוחסים גם אותנו לחדר אחד, 12, 14 או 15 נפשות בחדר אחד. אנחנו בבודפסט ידענו שהתחיל גירוש היהודים מערי השדה, כיוון שסבתי ודודים שלי גרו גם הם בערי השדה. הסבתא הייתה גרה בטרנסילבניה, גורשו לאושוויץ, ומשם קיבלנו גלויה שהם הגיעו למקום שקוראים לוולדזה, והם מרגישים בטוב. מאוחר יותר נודע לנו שהגרמנים הכריחו אותם ברגע שהגיעו לאושוויץ, לפני שנכנסו לתאי הגזים, לכתוב לקרובי משפחה שלהם שהכל בסדר, ורק לוקחים אותם לעבודות בגרמניה. אילו ידענו שהולכים לרצוח אותנו, היינו נותנים לשכנה הגויה את האחיות שלי שהיו בנות 12 ו-9. אבל השלטונות ההונגריים וגם ההנהגה היהודית אמרו שכולם יוצאים לעבוד. תוך 6 שבועות, מאמצע מאי 1944 עד סוף יוני 1944, הצליחו הגרמנים לגרש 430 אלף יהודים מהכפרים ומערי השדה, בעזרתם הפעילה והיעילה של ההונגרים. אזורים שלמים הופכים ליודנריין, אזור נקי מיהודים. יומיים לפני חג השבועות הגיעה ההודעה. עוזבים את הונגריה. אני ואחי ואחיותיי ואבא ואמא וכל הבנים מהכיתה שלי גם. הלכנו ברגל עם כל יהודי העיר אל תחנת הרכבת, כשכלבים ואנשי אס-אס על סוסים מאיצים בנו. עברנו ברחוב הראשי. זה היה יום שישי. והבית שלנו הרי היה בית פינתי על הכביש הראשי. לא סתם פתחו שם הוריי חנות מקולי. מבחוץ ראיתי את החלון שמאחוריו עומדת המיטה שלי ושל אחי.
הריצו אותנו אל הרכבת. מהר, שנל! והרכבת יצאה בליל שבת במהירות עצומה. כל השבת דהרה הרכבת. ביום ראשון, בעיצומו של חג השבועות, הגענו לאושוויץ בירקנאו. הרכבת נעצרה בדיוק בין משרפה 2 למשרפה 3. בקרון עמד ריח חרוך, קצת כמו כשאימא שורפת נוצות של עוף לשבת. ואז קופצים למעלה אנשים בבגדי אסיר, ניגשו לנשים צעירות, אבל שהנאצים לא ירגישו בזה, שימסרו את התינוקות שלהם לאישה יותר מבוגרת. אז הדודה שלי, בת ה-30, מסרה את הבן שלה לאישה המבוגרת, לאימא שלי, שהייתה בת 39. הודות לזה שהיא מסרה את הבן שלה לאימא שלי, פשוט היא שרדה כשירדה, ירדה בלי הילד שלה. מנגלה והנאצים שלו עמדו על הרציף. בתנועת אצבע קטנה הוא קבע מלשמאל ומלימין, מלחיים ומלמוות. אימא הלכה ימינה עם הילדים, והשמיים מעליה היו אדומים, אדומים. בחג השבועות התייתמתי. ואצלנו בבודפסט בחג השבועות תקווה. אחותי אדית מחליטה בצעד אמיץ להתחתן עם בחיר ליבה מיכל, כדי לנסות ולשחררו מעבודות כפייה. והיא מצליחה. חתונה היה מין מחזה סוריאליסטי. כששמענו את החזן מברך, משמח חתן וכלה, כולנו התפללנו בלחש שנגיע לימים טובים יותר. אבא ואחי יצאו לעבודה, ואני נשארתי לבד מכל המשפחה במחנה ההשמדה בירקנאו, עם עוד כ-4,000 בנים בגיל 14 עד 17, וכל הכיתה שלי גם. הערובה להטה מעלינו. לפני שיצא, השביע אותי אבא ואמר, אתם חייבים לנצל, אתם חייבים לצאת מפה. חייבים לספר לכל העולם מה שעושים ליהודים. ואני, כל מה שאבא שלי אמר, תמיד עשיתי. מתוך המחנה ראינו איך ממשיכים להגיע משלוחים של יהודים. הם היו יורדים מהרכבות, ישר לתאי הגז, ואז לקרמטוריום. לנגד עינינו עברו רבבות אמהות, נשים עם ילדים ותינוקות. ולא ראינו אותם חוזרים. פשוט לא האמנו, לא רצינו להאמין. לא שאלתי לאן הם נעלמים, אבל גם אף אחד בעולם לא שאל לאן הם נעלמים. בבירקנאו רצחו הנאצים מפסח ועד שבועות, בפחות מחודשיים, למעלה מ-430,000 יהודים. זאת השנה החמישית של המלחמה, והעולם שותק. באותו היום 15,000 אנשים, וצריכים לשרוף אותם, להספיק לרצוח אותם, את האנשים האלה. אז אנשים חיכו בתור בקרמטורום 4 ו-5 בחורשה, אשי אססים, כלבים וסוסים שומרים עליהם שלא יברחו. זה ממש 50 מטר או אפילו לא 100 מטר מהמשריפה. הייתי צעיר, אבל גבוה וחסון. ויום אחד אספו אצלנו 20 בחורים, נערים, ועשו מאיתנו קבוצת השייס קומנדו. בלשון נקייה נאמר שהיינו קבוצת מנקי הביוב. אלו היו תנאי החיים הטובים ביותר שיכולים להיות לבן אדם אם הוא במחנה השמדה וחייו תלויים לו מנגד. מי שהיה בשייס קומנדו ידע שאולי נשאר חי. בכל בוקר כשיצאנו היו סופרים אותנו. התזמורת של בירקנאו הייתה מנגנת, וביציאה תמיד היינו רואים יהודים תלויים. לפעמים ראינו אפילו 3 יהודים תלויים על וב אחד. היינו עוברים ליד החורשה, והחורשה מלאה ילדים. ילדים רגועים שאינם מעלים בדעתם מהו הגורל האיום המחכה להם מעבר לעצים. והקאפו שלנו אומר, תשאירו, כדי שאלה שמחכים שם בחורשה בתור, עם האימהות, לא ידעו מה עומד לקרות. אפשרנו, מכל הלב, איך אפשר דבר כזה נוראי? ואנחנו עושים את הסיבוב 2-3, ואנחנו עם החורשה היריקה, ואנחנו רואים איך הם יוצאים דרך הרובה. זה כל כך משהו נורא, איך אפשר דבר כזה להאמין? באותו הזמן נכנסנו למחנה מעצר זמני שהיה ברחוב קולומבוס בבודפסט.
ממקום זה יצאו חלק ניכר מתוך 1684 יהודים שניצלו ברכבת קסנר, רכבת ההצלה היחידה שיצאה מבודפסט. יהודים אחרים המתינו במחנה זקת חליפי נוספת עם הנאצים, ואף אנו היינו ביניהם. קיווינו לצאת מהונגריה ברכבת ההצלה השנייה שארגן קסנר, אך היא מעולם לא יצאה. אחי משה שהיה בן 22, והיה במגע עם פליטים שבאו מסלובקיה ומפולין, וידע על הזוועות שנעשות בארצותיהם, ירד למחתרת מיד כשנכנסו לגרמנים, הוא לא ענד טלאי צהוב כמו שכל היהודים נדרשו, אלא השיג ניירות מזויפים של נוצרי, והפך כאילו לאזרח נוצרי. הוא מתחיל להיות פעיל בין חברי המחתרת החלוצית, ועוזר בהצלת חייהם של אלפי יהודים בחירוף נפש ובמסירות אין קץ. בזכות פעולות אלו זוכה אחי בתום המלחמה באות הלוחם בנאצים. בתחילת יולי הופסק גירוש היהודים על ידי לחץ של השגרירויות הזרות והאפיפיור והאולטימטום של נשיא ארצות הברית רוזוולט שאיים להפציץ את בודפסט ואסר לגרש את יהודי בודפסט. אז עוד היו כ-200 אלף יהודים בבודפסט ואני ביניהם. האווירה נעשית אופטימית עד כדי כך שהחלטנו לצאת ממחנה קולומבוס ולחזור לדירה שלנו שהבניין שלה סומן בכוכב צהוב. התקרבנו לראש השנה, הימים הנוראים. ואנחנו במחנה בבירקנו כ-4,000 ילדים, מורעבים. מפקד המחנה הגיע לעשות את הסלקציה הראשונה, סלקציית הנמוכים. אספו כ-1,200 ילדים והפרידו אותם מאיתנו. בשביל מה? לא ידענו. ראינו את הקרמטוריום בוער, גם השמיים אדומים, והמשכנו לא להאמין עד שלקחו למעלה מ-1,000 ילדים, חברינו הנמוכים. באותו יום הם קיבלו אוכל כפול, בערב היה הסגר, והגיעו מסעיות ענקיות עם ברזנט שחור, אני זוכר. אז התחלתי להאמין שבאמת תורגים אותנו. בלילה כשהעלו אותם למסעיות, שמענו אותם צועקים וצורחים. הם קראו אבא, אמא, שמע ישראל. בבוקר קמנו כולנו והסתכלנו מסביב. הרי היינו כולנו ילדים מאותה הכיתה, מבית הספר היהודי בנירת הזו. כולנו מאותה הכיתה, 30 ילדים היינו. ועכשיו 5 או 6 ילדים קצת יותר נמוכים כבר לא היו. עשיתי חשבון בראש, יצא לי שאחרי הסלקציה נשארנו כ-2,800 ילדים. חיכיתי בחרדה להמשך שלא איחר לבוא. יום הכיפורים התקרב. נתנו לנו את מנת הלחם. בהתחלה חשבתי לשמור את הלחם לאחרי הצום, למוצאי הצום. בסוף אמרתי, מה שבטוח זה תמיד האוכל שרק בבטן, ואכלתי. היו ילדים מסכנים שאמרו את הלחם שלהם למחרת הצום בלילה, אך בראשים כמו חתולים גדולים, הוציאו להם את הלחם מתחת לראשם. והיות ועכשיו אנחנו מדברים על אוכל, כמה שטוב לחזב על השלי. תמיד אף פעם לא התלננתם, תמיד היה לכם טוב, וכמה שטוב לילדים שלנו, לכולנו. כשמדברים על אוכל, זה שטויות זה, אבל חטא, תפסיק את הפשטויות. זה אבל שלי. אחראי על הבלוק לקח אותנו למגרש כדורגל שבמחנה צוענים, ובא דוקטור מנגלה, הוא מסתכל, מחפש את ילד הכי גבוה. הוא צועק לבוינה, הילד בא, הילד הזה, מביאים לו פטיש ומסמר וחתיכת קרש ביד, ודופקים את זה השער של הכדורגל. וכל ה-2,600 ילדים כולנו צריכים לעבור מתחת למות הזה. איך אנחנו התפללנו בימים הנוראים כבקרת רואה עדרו, מה ורצונו תחת שפטו, וכל אחד עובר מתחת למות הזה, ודוקטור מנגל עומד בשער, והוא קובע את המילים היפות שכל הזמן עוד מהתלמוד תורה מזמזים באוזניים שלי. מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו מי לא בקיצו, מי במים, מי באש, מי ברב ומי בצמא. הילדים שיהיה להם נליים, חולצים נליים, והשטח היה מלא עם אבנים שטוחות, ממלאים את הנליים של אבנים צד להגביה אותם. הדוקטור מנגל השטן עומד בשער, והוא רואה את הכל. ילדים אלו רוצים, מתקדמים לכיוון שלו, אבל בקושי הולכים מרוב אבנים בנליים. גם ככה לא הגיעו לגובה מסוים. מהכיתה של עוד 25 ילדים שלא הגיעו לגובה מסוים. Oh, my God.
סגרו אותם בשני בלוקים, בלוק 24, בלוק 26. אני, ברוך השם, הצלחתי לעבור, אבל כל הכיתה שלי נתפסה הפעם, וגם הבן דוד שלי ביניהם. הפרידו אותם מעלינו. אלה הפעם ידעו שהם הולכים להשמדה. למחרת התעוררתי מוקדם. רצתי לצריפים. לא הייתה בהם נפש חיה. סובבתי את הראש שלי אל הערובה הגדולה. הסתכלתי אל הלהבה. הרי מנגלה תמיד היה אומר, ילדים מבירקנו? יוצאים אך ורק דרך הערובה. ואני רואה את החברים שלי מהכיתה, איך הם יוצאים דרך הערובה. דוד, משה, ישוע, חיים, יעקב. אני נכנסתי בכזה הלם נוראי, כזה פחד. אמרתי, דוגו, בשביל מה לך כל החיים? הרי הם מחפשים אותך, יחפשו אותך כל הזמן, ימצאו אותך. תקפוץ על הגדר החשמלי, תתפטר מהחיים. אבל יש לי משימה, אני צריך לספר לך את זה, שגם את תוכלי לספר אחרי זה לילדים שלך. אם אני אעשה את זה, אז מי יספר לך? אני רועד מקור ורועד מפחד, ואני אומר, למנצח מזמור לדוד, ינחה אדוני ביום צרה, יזגף חשם אלי יעקב, ישלח עזרך מקודש ומציון יסדקה, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אליהם נזכיר, הם עקרו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתודד. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קרנו. יענך השם ביום צרה, יסגב השם אלוהי יעקב. חשבתי שניצלתי, אבל פתאום עטו עליי שלושה ותפסו אותי בכוח. הם היו חזקים וגדולים, ואני הייתי רק ילד קטן שכבר מזמן לא אכל. התחלתי להשתולל, ניסיתי בכל הכוח להשתחרר, אבל הם קשרו אותי וגררו אותי אל הצריף של הנידונים להשמדה. ידעתי שמכאן כבר לא אוכל לצאת. רעדתי מפחד. יום ההשמדה שלנו נבחר ליום שמחת תורה. באמצע החג, לאור היום, הובילו אותנו כמה מאות ילדים יהודים מהונגריה אל קרמטוריום מספר 5, הבניין הגדול עם שתי הארובות. וכל הדרך אנחנו אומרים את אבינו מלכנו, שומע קולנו חוס ורחם עלינו. אבינו מלכנו, עשה למען באי באש ובמים על קידוש שמך, ואנחנו כל הדרך אשמנו, בגדנו את הוידוי, אמרנו כל הדרך, ואנחנו נכנסים קרמטוריום 5, מתפשטים ערומים ומחכים. פתאום פתחו מבחוץ את הדלת הכבדה, ואור היום פרץ פנימה. הלט! מישהו צעק בגרמנית, עצור! צריכים ילדים לעבודה! בחרו מבינינו 50 ילדים, 50 ילדים שנראו קצת יותר טוב, 50 מתוך כ-500. זיק של תקווה ניצת בי שוב, מישהו תפס בראשי והוציא אותי החוצה! מזווית עיני הצלחתי להבחין בעוד ילד שקפץ, ונעשה הילד ה-51. אנשי אסס והקאפו הם מביאים לנו בגדים, ואנחנו שומעים את הזעקות האימים מבפנים, אבא, אמא, תתממה, והשמע ישראל הענקי הנוראי הזה, מה שאנחנו כל הזמן שומעים. נשארנו מ4,000 ילדים כ-400 ילדים. אז ב-15 לאוקטובר 44, שמענו ברדיו פתאום נאום של הורטיה, ראש המדינה, שהונגריה תצא מהמלחמה, שהגרמנים נקטו כלפי היהודים בדרכים לא אנושיות. הייתה פרצות ספונטנית של שמחה. אני זוכר, הורדנו את הטלאי הצהוב וצרחנו ברחובות וחשבנו שהנה ניצלנו, הגיע הסוף. אבל כל זה לא נמשך הרבה זמן, אלא כמה שעות. בערב כבר הודיע הרדיו שהונגריה ממשיכה במלחמה, והמפלגת צו החס תפס את השלטון. עם עלייתם של הנאצים ההונגרים לשלטון, שוב הופנתה תשומת הלב לבעיה היהודית של בודפשט. החל תקופה איומה בבודפשט. טרור החל לשלוט ברחובות. יהודים הובלו לדנובה, ירו בהם, והדנובה הייתה אדומה מדם יהודי. מה אתם מחליטים לעשות? אנחנו חיפשנו מפלט,
וחזרנו למחנה קולומבוס. אחי משה הציל הרבה יהודים, גם ביניהם את אבי, שלקחו אותה בקבוצת יהודים שהובלו לדנובה וירו בהם. הוא ניגש לאחד הביריונים שהובילו את הקבוצה ואמר, אני מאזור זה וזה של המפלגה, מפלגת צל וחץ, ויש לי פקודה להוציא את היהודי המסריח הזה מהקבוצה ולהוביל אותו לאיזה מקום. הופרדתי מהוריי שהוכנסו לגטו, ואני בן 15 בלבד. דחוס בתוך קרון בהמות עם עוד 80 אנשים מבוהלים, בלי שום תנאים אנושיים, התחלנו לנסוע. לא ידעתי על מה שקרה ליהודי אריה שדה שהובלו אושוויץ. כל הזמן נסענו ונסענו ונסענו ולא ידענו לאן. ישבתי שם בצפיפות איומה ובלי לדעת מה יקרה, בלי ציוד מספיק, היה חורף, היה קור וגשם ושלג, ובלי אוכל, בלי בגדים מתאימים. נסענו במשך 12 יום מבלי שנתנו לנו לאכול או לשתות. כיוון שפסי הרכבת לא תמיד היו פנויים, היו מספר הפסקות בזמן הנסיעה. אני זוכר את הצמאון הנורא שהציק לנו כל הדרך. דרך השנאפ הקטן של הרכבת, ניסינו לעשות עסקים עם עיקרים שעבדו בשדות, מכרנו להם דברי ערך, שעונים, בכל מה שהיה לנו עוד בתרמילים, תמורת חתיכת לחם או מים. בקורונה חשוך, הצפוף, סגורים באופן הרמטי, דחוקים, מלוכלכים, מזיעים, כשידי צחנה באוויר, נעשינו מטושטשים. אנשים מבוגרים, זקנים, לא, היו מקרים שלא עמדו בזה, נפטרו בתוך הקרון. וכשהגענו בסוף המסע, לברגן-בלזן, היו כבר גביעות בתוך הקרון. לאחר ימי נסיעה קשים, מורבים וקבועים, נגררנו בכוחותינו האחרונים, על הכביש שקיצו לא נראה לנו. הגענו למחנה הריכוז ברגן-בלזן שבצפון גרמניה. כשירדנו מהרכבת וצעדנו לכיוון המחנה, היו צעקות, כל אחד חיפש מישהו קרוב או מישהו מכיר. אז למזלי פגשתי את גיסי שהתחתן לא מזמן עם אחותי, את מיכאל, והיינו יחד כל אותו הזמן במחנה. מיכאל הפת את ידי בחוזקה. לא נפרדים, יהיה מה שיהיה, אנחנו יחד. כיוון שהייתי כל כך מלוכלך, החלטתי להתרחץ. איפה מתרחצים? למדתי מהר מאוד. התרחצתי בשלג. כעבור יומיים קדחתי מחום. מיכאל, המלאך הגואל אותי, אינני יודע איך. מיכאל השיג לי תרופה. על סעד רפואי לחולים לא היה כלל מה לחשוב, ובכל זאת הוא הצליח למצוא משהו שיורשש אותי. משהו שהציל את חיי. הגרמנים נסוגים ולוקחים אותנו איתם, כי אנחנו ההוכחות למה שהם עשו. בינתיים הגרמנים כבר הרגישו שבשביל מה הם עובדים, הרוסים כבר מתקרבים, כבר נמצאים כמעט בקרקוב. אז קיבלתי פה את המספר הזה, וב-18 לינואר, ובקור אימים 18 מעלות מינוס, אנחנו יוצאים ברגל. כל ארבע אנשים קיבלנו אולי לחם אחד, ואני בנעליים שלי מהבית, למזלי, היו ילדים יחיפים, או ילדים היו בנעלי עץ הולנדיות. אלו יחיפים בקושי, הלכו כמה מאות מטרים בקושי, בשלג, בכפור. מי שלא יכול ללכת הוא נופל, יותר הוא לא קם, הוא לא יכול לקום, שהרבבות דורסים אותו. ואחרי זה בסוף הוא עוד נשאר בחיים, אנשי אס-אס יורים בו והורגים אותו. הולכים שלושה ימים רצופים בלי לעצור. אני אומר, ריבון העולמים, מה אלה לא אכלנו, לא שתינו? צריך בכל צד לצאת שירותים, אין דבר כזה, הולך כמו מסוממים, הולכים עם עיניים סגורות, ואני, ההמון דוחף אותי, ובכזה מזל היה לי באמת, שבאמת אלוהים רצה לשמור עליי, אף פעם לא נפלתי ולא החלקתי, וכך אנחנו מגיעים למקום, ושם מכניסים אותנו לקרונות בשביל מכריעים אותנו מהחזית. הרכבת שלנו התרחקה מהחזית, אבל רכבת גרמנית עם תותחים בטנקים התקרבה אל החזית, ופתאום עצרה הרכבת שלנו בבת אחת. מטוסים רוסיים צללו עלינו מלמעלה וירו עלינו במכונות ירייה.
זאת הייתה טעות. הם התכוונו לראות ברכבת השנייה עם התותחים והטנקים וירו ישר עלינו. הקרון שלי נפגע. שבעה מהחברים שלי יושבים ברוחב של הרכבת, של הקרון, כולם נהרגים. אני יושב באורך של הקרון. פשוט מאוד הקדוש ברוך הוא שמר עליי, כל הזמן הוא רצה לשמור עליי. בקור אימים הגענו למחנה ההשמדה מטהאוזן באוסטריה. נכנסנו בשער הקטן משמאל, ולכל האורך חיכו שורות של אנשי אס-אס, וכל מי שנכנס, גם אני, חטפנו מכות נוראיות. אני בברגן בלזן, שיקנו אותנו בצריפים של המיועדים להחלפה בעסקת קסטר. היו בינינו גם משפחות עם ילדים. בתוך הצריף הוכנסנו לקומה השלישית על הדרגשים. היינו יחד, צמודים אחד לשני. התנאים נהיו מיום ליום גרועים יותר. הקימו אותנו במוקדם בבוקר בצרחות, אפל. אפל זה היה המפקד. היינו צריכים להסתדר בשורות של חמישה, ועמדנו וחיכינו שיבוא החייל הגרמני לספור. אמנם הוא הגיע, כבר עמדנו שעתיים בכפור, בחושך, בקור, בשרק, בגשם. לא היה אכפת להם. וכשהוא הגיע והתחיל עם הספירה, וכשלא התאים המספר, אז חיכינו מחדש. היו ימים שעמדנו במפקד 5-6 שעות. במזג אוויר, איך שלא יהיה, אם היה גשם או שרק, בקור, היינו מוכרחים לעמוד. קיבלנו מים חמים שחורים שקראו להם קפה שחור, ובצהריים הביאו תבשיל מסלק בהמות. בתחילה לא יכולנו לראות אותו, וכמובן שלא לטעום ממנו. אך לא עבר זמן רב, והטעם שלו הפך להיות גן עדן. חילקו לחם שהיה עשוי מנסורת עץ וסויה, ופעם בשלושה ימים. אז מי שעמד בכוח לא אכל את זה מיד, אלא הרבי את זה. חילקנו אותו לפי סנטימטר. המנה לבן אדם לשלושה ימים היה 3 סנטימטר. והעובדה שכל כך הרבה אנשים מתו מרעב באותו מחנה, שזה קשה להאמין היום. קשה להאמין את הרעב, את מצוקת הרעב. אנשים עשירים, היה להם רכוש גדול בהונגריה, היו עושים ביזנס, היו מכרים בתים שלמים, כתבו על הנייר שהוא מוכר את הבית בשביל חתיכת לחם או בשביל סיגריה. כל בוקר שיצאנו למפקד, שכבו על יד הפתח גביות שמתו בלילה, וחיכו לאסירים שיבואו עם מריצות ושיקחו את הגביות לשריפה. ואני במטהאוזן. היינו מסתובבים בין האוהלים, בין האנשים, שואלים, מאין אתם? מאיפה באתם? ככה גיליתי יום אחד את הדוד שלי, אח של אבא, פנחס לייטנר. אבל אין לי אפילו תמונה שלו להראות לכם. הדוד היה מורעב ומיובש, חלש ושדוף. גם אני לא נראיתי יותר טוב ממנו. בתוך בגדו הסתיר חבילה קטנה יקרת ערך. וחשבתי שרוצה לתת לי משהו, מסתובב ושואל, תגיד דובד, או שהאנד גלייק תפילן, אם אתה הנחת היום תפילין, אני כל כך התרגשתי אליו, אמרתי, דוד פנחס, תפילין אתה מציע לי, חשבתי, אתה רוצה לתת לי קצת לחם. ועזבתי אותו, כל לילה, אני לא יודע אם אני ישנתי. אמרתי, ריבונו של עולם, תראה אבא, בחוץ מאות גביעות, אנשים עוד לא מתים, כבר אוכלים אותם הכלבים, ואני היום הציעו לי זוג תפילין, לא רציתי לקבל את התפילין הזה. מחרת בבוקר, אני רץ אליו לקבל את התפילין, לכל הפחות שיהיה התפילין. אז שאלו אותי, את מי אתה מחפש? אמרתי את הדוד פנחס. אז אמרו שהדוד פנחס הוא נפל, אתמול נפל בבית שימוש. הדוד פנחס, שקיבתו התייבשה לגמרי מרעב וצמא, ישב על בית השימוש הפתוח, ונפל פנימה, לתוך בור הספיגה וטבע. כמו עלי יבש, הוא נפל פנימה. כשהתקרב חג הפסח, החליטו יהודים במחנה לחוג את החג כהלכתו. הם עשו מעשה חסר תקדים. פנו אל הנהלת המחנה וביקשו לספק לפסח קמח ותבוחי אדמה במקום מנות הלחם הזעומות שקיבלנו. עד היום איני מבין איך ומדוע הנאצים הסכימו. אני זוכר את שקי הקמח שהביאו אלינו,
את הבור הגדול שחפרו באדמה בכדי להעביר אש. עמדתי שם שעות ואיבדתי בפליאה כיצד נעשה לחם העוני. מושג שלא הצריך אז פירושים נוספים. לחם עוני. כל אחד קיבל קצת פחות מכמות הלחם שהייתה מנת חלקנו, אבל זה היה פסח, ואלו היו מצות. הסדר נערך בצריף שלנו, צריף מספר 11. והיא שעמדה לאבותינו. עקפתי אחרי הסדר מהדרגה שלי, כששאלו מה נשתנה הלילה הזה, שאלתי את עצמי, שאלה יפה, אחי, מה לא נשתנה? הכל השתנה. מישהו צעק בקול גדול, עבדים היינו אל פרעה במצרים, ועכשיו אנחנו עבדים להיטלר בגרמניה, אבל לשנה הבאה בירושלים הבנויה. ואני נחלשתי מאוד. שכבתי בין העצים, בתוך הבוץ, עם עוד אלפי גוויות. ידעתי שאני עומד למות. ואני פרסתי אז בבכי כל כך נורא, אני כל כך זוכר את זה, זה אבל שלי. פניתי אל אבא שלי, אמרתי, אבא, ביקשתם ממני שאני אשרוד, איך אני יכול לשרוד? תראה אבא, ואני מדבר אליו לשמיים, חילקו היום מזון, יכולת לשמור לי, יכולת לשמור עליי, ולתת לי משהו מזון, למה לא דאגת לי? ואז עוברת שמועה, מחר יחלקו עוד פעם מזון. אני הצלחתי להיות בין המאה הראשונים, מצליח לדחף, הייתי, על אף שהייתי כבר חצי מת, יותר מחצי מת הייתי, ואני מצליח לקבל חבילה. וזה היה בדיוק 28 לאפריל 1945, בדיוק אז הייתי בן 15. היו אלה החודשים האחרונים של המלחמה. הגרמנים הוכו ונעדפו מכל הארצות אותם כובשו בתחילת המלחמה, והיו בנסיגה המתמדת לתוך גרמניה. עם הנסיגה החלו להוביל אסירים, ורובם כוונו למחנה הריכוז ברגן בלזן. הצפיפות הלכה וגברה, אספקת המזון הייתה, נהייתה מצומצמת מיום ליום. היו שלושה ימים שבלי אוכל, לא בעל בינו שום אוכל. כל יום מגיעים משלוחים מלאומים שונים. מתהלכות שמועות לפיהן חוסל כליל מחנה ההשמדה אושוויץ. מדי יום נעשה יותר ויותר צפוף. הרעב במחנה הולך וגובר. אנשים מתהלכים נפוחים מרעב. שקט שקט, כאן צומחים קברים. שקט שקט מנחרישה, כאן צומחים קברים. אסונים אותם נטעו. אסירים מתים בהמוניהם. מראות מזעזעים של עגלות עמוסות גוויות. גם אני ומיכאל הפכנו לשלדים זזים, אך ניסינו למרות הכל לעודד אחד את השני. הצבא הבריטי ששחרר את ברגן בלזן, מצאו שם 30,000 גופות, גוויות, מתים, מונחות וזורים על פני הארץ. כשאנו מיואשים וללא תקווה, הגיעה הפקודה. היכונו לנסיעה. הוציאו אותנו משערי ברגן בלזן. הוכנסנו לרכבת שהחלה נוסעת. הרגשנו שאנחנו הולכים ומתקרבים לחזית. כעבור 9 ימים של נסיעה מוזרה זו, נעצרה הרכבת סמוך ליער. הרכבת נעצרה, והמשמר הגרמני ברח. אפשר היה לברוח, אבל לאן? אני שקלתי אז 30 קילו, הייתי בן 15. אני זוכר שחייל אמריקאי שהתרומם בצריח הטנק ששחרר אותנו, צעקנו להם שאנחנו יהודים. אז הוא ענה ביידיש, איך בין או איך היד. גם בשבילי הולכת ונגמרת המלחמה. לילה אחד ביער גונסקירכן, פרץ החבר שלי לתוך הצריף ואמר, הגרמנים ברחו. האמריקאים העבירו אותנו לעיירה שהייתה כפר נופש של האס-אס. שיקנו אותנו בבתים שדייריהם נצטוו לפנותם. האנשים שידעו רעב מזה חודשים רבים, התנפלו על כל מה שאפשר היה לאכול. מאות רבות מתו לאחר השחרור, עקב אכילה בלתי מרוסנת, ממחלות ומתשישות. גם אני חליתי, והועברתי לבית החולים של הצבא האמריקאי. לאט לאט הוטב לי, והתחלתי להרגיש טוב יותר. כששכבתי בין החולים, הרוב היו חולי טיפוס. ושמעתי את נעקותיהם וראיתי את איך שמתים יום יום. אז חלמתי ש...
אם אזכה ואשתחרר ואצא חי מהגיהנום הזה, אני אלמד רפואה על מנת לעזור לאחרים. יום אחד הופיעה עובדת של הצלב האדום הבינלאומי בשליחותו של הרב מרקוס, רב צבאי אמריקאי, שארגן קבוצת ילדים יתומים מברגן בלזן ומבוכנוולד לעלייה לארץ ישראל. מיכאל, הגיס האהוב שלי שבא לבקר אותי בזמן שהותי בבית החולים, שכנע אותי להצטרף לקבוצה. בתחילה סירבתי. כל מחשבותיי היו נתונות למשפחתי בבית. רציתי רק לחזור הביתה ולראות מה עלה בגורלם של בני ביתי. אולם מיכאל הפציר בי שאצטרף לקבוצה. צאו, אמר לי, מי יודע מתי עוד תינתן אפשרות כזו לעלות לארץ ישראל, והרי זו משאת נפשם של כל מי שעבר את הגיהנום הנאצי. הונגריה היא לא בית, לא עוד. הועלינו לאונייה הבריטית מטאורה והפלגנו לכיוון ארץ ישראל. ביוני 1945 עגנה האונייה בנמל חיפה. הגענו לחופי הארץ שהיו עדיין תחת שלטון בריטי. גורשתי לאטלית ואחר כך נשלחתי עם קבוצת חברים שהיו איתי כל הדרך מגרמניה לקבוצת יבנה. התחלתי להכיר את הארץ, ובאותו הזמן עדיין לא הייתה לי כל ידיעה על גורל משפחתי. רק לאחר החגים, בסתיו, קיבלתי מכתב ראשון שעבר גלגולים רבים דרך הסוכנות היהודית. מכתב מאבא. הם נשארו בגטו בבודפשט והוכנסו על ידי אחי לאיזה בית חולים של הצלב האדום, וכך ניצלו. המכתב הראשון שקיבלתי מאבי, שאמור איתי עד היום, בני היקר, היום נולדתי מחדש. אני כל הזמן קיוויתי לידיעה טובה ממך. אני מסתכל על התמונה וקורא את המכתב, ועיניי מתמלות בדמעות שמחה. משמח אותי שאתה חוטב, שיש לך עדיין את התפילין, ושאתה משתמש בהם יום יום. השם יהיה עמך, ויעזור לך שתגיע למטרה טובה. ונשיק אותך הרבה נשיקות, אביך הנאמן אברהם ויסחר. יש אותי גם עד היום. לאחר התכתבות נוספת, נודע לי שגם אחי משה ניצל, והוא בבודפסט. הוריי מחליטים גם הם לעזוב את הונגריה, ומגיעים לארץ כמעפילים, ומוגלים על ידי הבריטים לקפריסין. כעבור שנה הם מגיעים לארץ, כמה חודשים לאחר הכרזת המדינה. מיכאל, המלאך האישי שלי, שחזר לחפש את אחותי אדית בהונגריה, מקבל את הבשורה המרה על מותה בכאב גדול, ומחליט גם הוא לעלות ארצה. כך התאחדה שוב משפחתנו במדינת ישראל. רציתי למהר לחזור הביתה, להונגריה, לנירת הזו, לעיר שלי. קיוויתי שמישהו מהם נשאר חי. הם בטח מחכים לי בבית. ובליל תשעה באב 1945 אני מגיע לנירת הזו, מגיע אצלנו הביתה. אח שלי סיפר לי על אבא שלי, נורא הציב אותי כשהוא סיפר על אבא שלי, שאני קיוויתי שאבא שלי שהוא ישרוד, שהוא יישאר בחיים. אני סיפרתי לו על אמא שלי, על האחיות שלי, על הבן דוד שלי. אבא הצטרף להכשרה והשלים שם את לימודיו במתמטיקה ובחקלאות, ועלה ארצה ב-1949 באונייה גלילה, יחד עם אחיו, שניים יחידים מכל המשפחה. כבר באונייה גייסו אותם לצהל. בהתחלה אבא עוד היה מחביא לחם בכיסים של המכנסיים הצבאיים עד שנגמל. הוא הצטרף ליישוב ניר גלים, ושם פגש את אמא שלי שהגיעה עם מחנה עבודה של בני עקיבא, והם חיים שם באושר ואושר עד עצם היום הזה. אבא הגשים את החלום שחלם כאשר שכב בין מאות חולים ומתים ונהיה לרופא. את חייו הקדיש לעזרה לאנשים חולים. אבא שלי לא שותק. חזקה עליו מצוותו של אבא שלו שהשביע אותו להישאר בחיים ולספר. והרי כל מה שאבא שלו אמר לו, הוא עשה. אבא מדבר בפני חיילים בבית העדות, נוסע עם עדים במדים ועם תלמידים לפולין, והנכדים והנכדות שבגרו נוסעים איתו. אבא, אני בטוח שאתה רואה אותי ושומע אותי. אני בטוח שאתה רואה אותנו ושומע אותנו. תראה איך אני מקיים את צוואתך. באנו לכאן מארץ ישראל, ולא באתי לבד. באתי לכאן עם משפחה גדולה. נמצאת כאן הבת שלי זהבה,
שקוראים לה אמא שלי גולדליה, נרצחה פה בבירקנו, היא נרצחה כאן. אבא, תכיר את הנכדות של הנינות שלך, את ירדנה ואת מולדת. אבא, ותכיר את כל הקבוצה כאן. אבל איך אבא שלי אומר לי, זהבלה, כמה שתקראו, כמה שתלמדו, כמה שתשמעו, אתם אף פעם לא תבינו מה שאנחנו עברנו שם. ואנחנו בשם השם, אלוהינו נזכיר, הם הקראו ונפלו. אנחנו קמנו ונתעודה, ואנחנו קמנו ונתעודה, השם הושיע, המלך יעננו ביום קוראנו. ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר, הם הקראו ונפלו. שם הושיע, המלך יענה.